יום אחרי הבחירות. אני מסרב להיות בדיכאון. סרבן דיכאון. הרגשתי שאני קם בבוקר, ראיתי את ה-30 מנדטים האלה, אחרי שהלכתי לישון עם טקו כזה כלשהו, מסוים. ואני אומר לעצמי, זה... או שאני שם עכשיו שירים שעושים לי טוב, או שאני צולל לכל הידיעות וכל הפייסבוק וכל השמייסבוק הזה שכולם מדברים על איי ואוי ואו, בפיד ולא בפיד. ושמתי שירים וחתכתי למקום אחר בעולם ובראש שבו, שבו לא הכל הוא נקבע על ידי המציאות הפוליטית. למרות שכביכול כן, הכל נקבע על ידי המציאות הפוליטית. אמרתי לעצמי, אנשים יצרו גם במשטר אפל, משטרים אפלים שאסור היה בכלל לפרסם דברים על המשטר. ובכל זאת עשו את זה, נגיד, כמו יצירה של בולגקוב, ספר הרומן ומרגריטה, או שלג שחור שלו, זה ספרים שמדברים על עוולות המשטר הקומוניסטי הבאס של אז, בצורה שהם לא יכולים להגיד שזה על זה. מה שעשת ליצירות הרבה יותר מעניינות גם. קיצור, בעולם של היצירה, ואני חי פה כאדם יוצר 30 שנה שאני כותב במודע שירים, מופיע איתם, ואני בקטע, ועוד יותר שנים שכתבתי בלי לדעת מה יהיה עם זה. ואני לא מרגיש שזה הולך להשתנות, לא בזמן הקרוב. אוקיי, אז יש פה... ביטוי ישיר של עלייה דמוגרפית של הציבור הדתי מכל סוגיו, יהודים וערבים, ולגיטימי שבמשטר דמוקרטי יהיה להם ביטוי גבוה. מה חשבנו לעצמך? שפה הבן אדם יביא ילד וחצי בתל אביב ויגיד יהיה סבבה? לא. איכות האספרסו כנראה לא קובעת את איכות החשיבה על איך צריך לחנך, לגדל, לשמור. לזה ולזה וזה, ויש דעות אחרות, והדעות האלה הן השלטות. אז אני עוזב רגע, כי באמת, מה לי יש להגיד שלא שמעתי מכל מתכן אחר על הקטע הזה של וואווי וואווי עם הבחירות של 2015. אני אומר את זה למען הדורות הבאים. זה היה הבחירות עכשיו ב-2015, בפעם ה-15, ברצף. הקטע של הדתיות יכול היה להיות דווקא קטע סבבה. ויש כבר, אנחנו פוגשים, כל אחד מכיר אנשים שהם מחזיקים באמונה שלמה במשהו, והם אנשים על הכיף, כיפי. אבל הערכים של הממסד הדתי, wherever, לא רק פה במזהת או במדינה שלנו, זה... סתם ניקח, הנוצרים יצאו למסעי צלב בשם העניינים שלהם. זה מביא למלחמה in no time. אתם יודעים את זה כמוני, אני לא מחדש פה כלום. אז מה הקטע הזה ש... האלוהים שלי, האלוהים שלי, האלוהים הזה, לא אוכל בעיניי. אני לא קלטתי וייב מאנשים שיש מהם איזשהו משהו רוחני חזק. פה ושם יוצא לי, יצא לי, זכיתי, איך שאתם רוצים לקרוא לזה, לפגוש בחיים שלי. אמבולנסיו. אני לא קלטתי מהאנשים האלה את העניין הזה של האגו. זה הדבר הכי בולט בבן אדם באמת, שהוא כזה, שיש לו איזה ויז'ן מעל, שהוא רואה דרך, או שהוא מעבר, ושהוא לא חושב ככה על עצמו. או... אולי הוא כן חושב, אבל אתה לא מרגיש את זה. וזה חסר ב... טוב, גייז, אני סוגר את האורות פה באולפן, ואמשיך לנסוע ללמד.